בוקר טוב. בוקר אור, איזה מספר חדר בבקשה? 175. כמה אנשים? אחד, רק אני. בבקשה. תודה. יפה כאן, נכון? אני הגעתי רק הבוקר, כבר הספקתי לראות הכל. זה אומר שאת אישה זריזה. כן. אתה נמצא כאן הרבה זמן? לא. זה מוזיקה יפה. אני כל כך אוהבת מוזיקה. גברת שרה במקהלה? לא. החלטה מאוד חכמה. תודה. אני סיימתי. אלוני נפל למפתח. שלי? כן. סליחה, הלו. זה לא המפתח שלי. אדון מצד, זה לא שלי. זה שלי, תהיה בריא. היי אדון, סליחה, אפשר אני עזרת? היי, תן מפתח, הנה ככה, זה עושים ככה, הוא, הנה, יופי, בבקשה, אתה רואה? זה צריך בקיר מנעול, זה דלת קשה. אני רואה, זה מיטה שלך, אני מסדרת, זה לא מסדר. גברת, אני באתי בשביל להחזיר לך את המפתח. אתה? כנראה שהייתי בחדר. לא, זה בסדר, זה החדר שלך, אני בסך הכול. חדר שלי? כן, החדר שלך. אז מה אתה עושה בחדר שלי? אני באתי להחזיר לך את המפתח שלך. את המפתח שלי? את המפתח שלך, כן, את שכחת אותו בחדר אוכל, אם לא אכפת לך. זה לא מסביר שאתה צריך להיות בחדר שלי. נכון, אבל מה שקרה... אה? זה, אני הבאתי את המפתח בשביל החדרנית, בשביל לתת לה את זה, היא חשבה... אז הכל בסדר, כן? אני אמרתי לבעל שלך, אם משהו לא בסדר, הוא מתקשר קבלה. סליחה, סליחה, סליחה. אני לא הבעל שלה. אתה לא הבעל שלה. אז הכל בסדר. חג שמח. אתה רואה מה אתה עשית? מה היא תחשוב עליי? את יודעת מה? בבקשה, ובאמת תודה רבה. באמת,
באמת תודה רבה. אני מבקשת. בבקשה. תודה. זה הכל, אני... תודה. תודה. טוב חבר'ה, יש לכם שתי אופציות, או לשבת כאן באזור, יש שולחנות ויש כיבוד, או להגיע לנחל יפהפה, אבל באמת יפה שמומלץ למי שיכול, למי שעוד יש לו כוח, אבל תיקחו בחשבון שיש לכם 20 דקות כדי להגיע ו-20 דקות כדי לחזור. בעוד שעה אנחנו פה. יש שאלות? עוד שעה, כולם פה, בסדר? אדוני, תזדרס, האוטובוס נוסע. בסדר. בוא, בוא. אני כבר מגיע, תגיד לה... אני כבר מגיע. האוטובוס נוסע. הבנת אותי! תראה מה עשית! מה עשית? מה עשיתי? בסך הכל באתי ואמרתי לך, האוטובוס נוסע, מה עשיתי? אולי אני צריך גם לבקש ממך סליחה על זה, אה? אתה באמת צריך להגיד סליחה, תראה, הצעיף שלי בתוך המים. הצעיף שלך בתוך המים, בסדר. הנה, הצעיף שלך עוד מעט תהיה מחוץ למים, בסדר? עכשיו הוא במים? כן. בבקשה. כן. או, תזהר, תזהר. אדם! מפחד. תזהר, אה! מה קרה? מה זה? איי, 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 איי. מה? המשקפיים. נו. נו. במשקפיים. איפה המשקפיים? במים. לא רואים אותם. לא רואים אותם. אני מקווה שיש לך עוד זוג אחד, אה? במלון, כן. במלון. אז בוא, בוא נלך, אני אעזור לך ללכת בו. לא צריך, את לא צריכה לעזור לי. לא, המשקפיים, אני לא עיוור, אני רואה מה שאני עושה. אני לא עיוור. אתה רואה. אני רואה. לא, אז בבקשה, לך. אז בבקשה, בבקשה. לך, בבקשה, לך. בבקשה. אמרתי לך... אל תגידי לי שום דבר. אמרתי? כי את אומרת, זה בגלל זה זה קורה. אל תגידי. זה לא צריך. אל תגידי, זה הכל. אל תגידי. מה? שאת אומרת... אני לא מאמינה! מה קרה? אני לא מאמינה, הם נסו! מטומטמים! מטומטמים! מה, הם לא שמו לב שאנחנו לא עלינו על אוטובוס? מה זה קורה? מה, הם לא סופרים את האנשים? רגע, אני לא מבין מה את כועסת. מאיפה האוטובוס? מה, הם נסו, אתה לא רואה שהם נסו? אז מה, אז אין אוטובוס? אין אוטובוס! זה מטומטמים. שב פה. שב רגע. לא, אני הולכת. אתה בא? אני לא זז מפה עד שהם חוזרים. מה זה אתה בא? טוב, איך אתה רוצה? אני הולכת, בואי. לאן את הולכת? היום במצב של היום, לאן את הולכת? אם יתפוס אותך איזה אנס, לאן את הולכת, תגידי? איזה אישה עקשנית. זה לא יאומן, זה לא יאומן. איי. נו? מה קרה שחזרת? מה קרה שחזרת? אני חשבתי ש... אולי לא כדאי שתישאר לבד פה בלי משקפיים, בלי מים. אתה עוד יכול למות מצמא. גברת נכבדה, זה מאוד מוצא חן בעיניי שאת דואגת לי. אבל תרשי לי להגיד לך,
אני הייתי במשטרת ישראל 40 שנה שוטר. 40 שנה שוטר. כך שאני יודע להסתדר לבד בלי שום בעיה. שוטר? שוטר. כן, אני מבינה. ככה אתה באמת לא זקוק לעזרתי. טוב, אז אני אלך. רגע, רגע! אני בתוקף תפקידי לא אתן לאישה להסתובב לבד. יפה. אתה יודע שזה תמיד טוב ששוטר מגן עלייך, אה? בבקשה, שאלה כמה זמן? אז אני לא מבין, את רוצה להגיד לי שאת מדברת עם בעליך המנוח? אל תשכח, הוא היה החבר הכי טוב שלי. זה לא דברים שפשוט ככה שוכחים אותם פתאום. אתה יודע, לפעמים אני אפילו מתייעצת איתו. מתייעצת איתו? והוא עונה לך. אל תהיה ציני. אני לא צריכה לשמוע מילים. אני פשוט, אני מרגישה אותו. מה זה מרגישה אותו? אל תעשה את זה. אני מבקש סליחה, אבל מה זה מרגישה אותו? אם את מרגישה אותו, אז את בעצם לא צריכה אותו, והוא גם לא חסר לך. אני כן צריכה אותו, הוא חסר לי, הוא חסר לי בכל מקום. מה אני אגיד לך, אצלי זה לא ככה. אצלי אשתי לא חסרה לי, ושום דבר לא. איך אתה יכול לדבר ככה? מה זה איך? זה עובדה, מה זה איך? הייתי נשוי איתה 30 שנה, ואני אגיד לך את האמת, אנחנו לא התגרשנו רק בגלל הבנות. זה עצוב. עצוב, עצוב, אבל זאת עובדה. עובדה. אז איך אתה מסתדר? מסתדר עם שום בעיות, תודה לאל. אני לא תלוי באף אחד, אני גם לא יהיה תלוי יותר באף אחד. אני קובע מה אני עושה, אני מחליט מה אני עושה, ואני גם מבצע מה אני רוצה. הבנת אותי? אז אולי לא מצאת את האישה הנכונה. אולי מה? לא חשוב, אני... מה קרה? אני פשוט לא מרגישה טוב. מה קרה? אני לא מרגישה טוב. לא מרגישה טוב? עכשיו את אומרת לי שאת לא מרגישה טוב, עכשיו כאן ב... טוב, מה את מרגישה? יש לי סחרחורת. יש פה רגע אחת, חכי רגע, חכי. בואי, חכי רגע אחת, הנה. הנה, יש פה משהו לשבת. קודם כל שבי וקחי אוויר. קחי אוויר, אל תדאגי, קחי אוויר. חכי רגע אחת, קחי אוויר, רגע אחת. היי, היי, היי! קחי אוויר, קחי אוויר, קחי אוויר, אל תזוזי, אל תזוזי. היי, היי, רגע, רגע, בוא, סליחה רגע אחד, הנה בבקשה. פעם שוטר, תמיד שוטר. תודה, אם לא קשה לך, תביא לי בבקשה את הכדורים שלי. כדורים? כן, כדורים הם שם על השולחן. איפה את רואה פה שולחן? שם. איפה יש לך פה כדורים? בשולחן הזה? כן. שכחתי, אתה איבדת את המשקפיים שלך ואתה לא רואה. סליחה, אני אמנם איבדתי את המשקפיים שלי, אבל לא איבדתי את הראייה שלי. אז רק תגידי לי, כי אני רואה, אני רואה, הופ. הנה, זה תפסתי, אבל זה לא נראה לי כמו כדורים. ימינה, ימינה. החולים שמה. הנה. כן, זהו. הנה. הנה. בבקשה. בבקשה. הנה, הבאתי לך כדורים. מה זה הכדורים האלה? נגד מה זה? זה נגד לחץ דם. זה בשביל לחץ דם? כן, לחץ דם. כן. לבריאות. תודה, באמת. העיקר שהגענו. הגענו בשלום, לא רק עדיין. כן, תודה. בואי, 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 בואי. מה? תביא, תשכבי. תודה. אני עולה לך את ה... אני עולה לך את הנעליים. תודה רבה לך. ככה. תודה. את תשימי את הרגליים. ככה. זהו, תנוחי. זה הכל, פשוט. פשוט תנוחי, זה הכל. רק. אני מודה לך, אתה לא חייב להישאר כאן. אתה יכול ללכת, באמת, תודה. תרגישה כבר יותר טוב. כן, הרבה יותר טוב. כן, אני שמח. אני באמת שמח שאת מרגישה יותר טוב. טוב. אז אני אלך לחדר שלי, אבל אני רוצה שתבטיחי לי
שאם את לא תרגישי טוב, את מיד תצלצלי לאחד, שתיים, אחד, ואני מיד אבוא אליה. טוב. בסדר. בסדר. שיהיה לנו רק באמת כל טוב, באמת. רק כל טוב שיהיה לנו, ואני מקווה שאת גם כן זוכרת, כן? כן, כן. איזה חדר? אחד, שתיים, אחת. אם את מרגישה שאת לא מרגישה טוב, אם את מרגישה שאת לא מרגישה טוב, מספר טלפון שלי, אחד, שתיים, אחד, זה הכל, רק תזכורי את זה. אוקיי. לא, אדון שלמה, לא לשם. שם השירותים. בוקר טוב. אני רואה שהחלפת את המשקפיים. זה מתאים בדיוק בשביל העניבה. כן. אני רק באתי לשאול איך את מרגישה, זה הכל. הוא הרבה יותר טוב, תודה, באמת נחמד, תודה. תודה. אז אני זז. אני זז קצת לטייל בחוץ, יש מזג אוויר יפה. באמת, מזג אוויר, או סליחה. באמת, מזג אוויר מאוד יפה. אז אתה הולך לטייל? לטייל. גם אני חשבתי לטייל. מתי? עכשיו? כן. נו. אם אני הולך כבר לטייל, ואת רוצה גם לטייל, אפשר גם לטייל ביחד, אם אתה רוצה. כן, באמת, למה? למה שלא נטייל ביחד, כן? אז... סליחה, אני רק אקח את הארנק שלי, כן? דקה, כן? בבקשה. סליחה. אף שימושי. ממה היא מתה? היא הייתה חולה למעלה מ-10 שנים. ואתה סעדת אותה? לא לבד, עם הבנות. הבנות מאוד מאוד היו קשורות אליה. כן. עד היום הן לא מפסיקות לדבר עליה. כן. עד היום. והבעל שלך ממה הוא נפטר? הבעלי... התקף לב. התקף לב. צ'יק צ'אק. רגע אחד, והוא לא היה. כן. קשה, אה? כן, קשה. קשה מאוד. זקנה מכוחכת. אבא. איזה הפתעה, איזה הפתעה. מה, איזה הפתעה, איפה הנכדים? איפה הנכדים של סבא? מהר, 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 מה, מה? איפה אבא? הוא בבית, הוא ביקש שנחזור לפני כניסת שבת. הוא מכין שניצלים. הוא מכין שניצלים? איזה אבא יש לך? אז לא נאכל ביחד, ומה? לא הבנתי. אבא, הילדים התגלו. שלום. אני רואה שיש לך אורחים. כן, זו הבת שלי, תכיר לך. נעים מאוד. גם לי, נעים מאוד. חנה. הנכדים? הנכדים. או, כמה שהם חמודים. דנה. שלום, דנה. ודוד.
גם גלית הגיעה? לא, גלית לא הגיעה. לא, היא עסוקה, היא לא תגיע. נחמד. הוא סיפר לך מה קרה לנו בטיול? לא, מה היה בטיול שלכם? הם שכחו אותנו, פשוט שכחו אותנו. מזל שהיינו ביחד. ביחד. כן. קופרמן? כן. יש לך טלפון בקבלה. או, תודה, באמת. אז סליחה, יש לי טלפון הבן שלי. היה נעים מאוד, נעים מאוד. אז כל טוב, ילדים. ביי. תגידו שלום לדודה. שלום, דודה. שלום, שלום. מי זאת? מי זאת? מי זאת? אורחת מהמלון. מי זאת? איך היא יודעת עליי ועל גלית? איך היא יודעת עליך? איך היא יודעת על דנה ודוד? אני אמרתי לה, זה הכל, מה זה איך היא יודעת? עכשיו אני מבינה למה אתה לא משתעמם. לא, באמת, נו, באמת, זה לא מה. זה לא מה שאת חושבת. איך אתה יודע מה אני חושבת? איך אני יודע מה את חושבת? אבל איך אתם יודעים מה אני חושב? מי נותן לי שיקה לסבא? מי? אופה! הם כבר הלכו? כן, יום שישי, זה קצר. מה עם הבת שלך? הכל בסדר איתה? בסדר גמור, למה? סתם ככה. נדמה היה לי שהיא לא כל כך מאושרת להכיר אותי. למה את חושבת? אולי... אולי מה? אולי היא חשבה שיש בינינו משהו. שיש בינינו משהו. מה כבר יכול להיות בינינו? לא, אבל אולי היא חשבה. חוץ מזה בינינו, אם אנחנו כבר מדברים, את התנהגת לא בטקט. קצת, סליחה שאני אומר לך את זה, אבל קצת לא בטקט התנהגת. למה? מה אמרתי? בשביל מה היא צריכה לספר לה על הטיול, תסבידי לי? בשביל מה? מה, זה אמור היה להיות סוד? באמת, אני פשוט לא מאמינה. לא מאמינה. סליחה, אדוני? אדוני, משהו לשתות? לא, לא, תודה רבה. אשתך אולי? היא לא אשתי, היא לא אשתי, אני לא רוצה לשתות, ואשתי מתה, אם זה אכפת לך לפני 11 שנה בדיוק. סליחה, אני מסתער. לדבר על מה? מחר כל אחד מאיתנו נוסע לבית שלו. אני מתארת לעצמי שאנחנו לא נתראה יותר, אז מה יש לדבר? אנחנו ידידים, נכון? גם ידידים, כשנפרדים, הם אומרים שלום. נכון. ידידים. ואני אומר לך שלום. ואני גם מרגיש שאני צריך להגיד לך משהו.
אני לא הרגשתי כלפי מישהי כל כך בלב כמו שאני מרגיש עלייך. איך אתה מרגיש? איך? בסדר גמור, כן. הנה כאן המזוודה שלי, אז קח אותה ותחכה לך. אני עוד מעט, אני אתרגם. אני רק נכנס שנייה לשירותים. לא, לא, אני באמת, לא. סליחה, יש פה בלגן כזה, אני פשוט לא נקי. מה זה? יש שם מישהו? לא, אין שם אף אחד, לא. חשבתי שיש שם. לא. מה זה? שני נעליים האלה, אמא. נעליים האלה זה נעליים שלי, סליחה. אמא, מה קורה פה? מי זה? אני לא יודעת מה להגיד. את לא צריכה להגיד שום דבר, את גם לא צריכה להתנצל. את אישה מספיק מבוגרת שצריכה להחליט בשבילה מה טוב בשבילה. זה הכל. שלמה, אני מבקשת. לך עכשיו. אני מבקשת. לך. אמא, ממש לא מתאים לך. טוב, אתה לא יכול להבין. ואני לא יכול להבין? כל השנים את מדברת על הגעגועים לאבא, על האהבה הגדולה לאבא, ופתאום... אני מבקשת ממך, אל תעז להזכיר את אבא. אתה לא יכול להבין. אבל אני רוצה להבין, האיש הזה הוא התחליף לאבא? אני מבקש ממך, בני. מה? לך עכשיו. אני רוצה להישאר לבד, אני מבקשת. יודעת אם אהיה
מסוגלת להסביר לך או להסביר לבן שלי את מה שאני מרגישה, אבל מאז שהכרתי אותך אני מבולבלת. אני רוצה לראות אותך.